מעשה שבת מיום שבת. מה זה? מסעדה שאדם אחד לשבת תפרט מבשל ביום שבת, או אופה פת ביום שבת. מה הדין של הפת הזה או הבישול הזה? שלושה תנאים נחלקו בדבר. רבי יוחנן הסנדלר אומר, בשביל זה שבישל אסור עולמית. אם יחזור בתשובה ויאמר חטאתי, תנו לי לאכול את זה. לא, אסור לאכול את זה. עולמית. אחרים, מותר להם בשוגג. במזיד אסור עולמית, גם להם עולמית. בשוגג, מותר לאחרים, מוצאי שבת. אבל לא, זה אסור עולמית, אמרנו. רבי יהודה מקל יותר, אומר לאחר, מותר לו, לא אסור עולמית, הוא מודה בזה. אבל לאחרים מותר מוצאי שבת. וכמו שמחמיר יוחנן הסנדלר, מותר גם לאחרים לעולם. רבי מאיר אומר, בשוגג מותר באותו היום, רק במזיד אסור לו עד מוצאי שבת, אסור לאחרים עד מוצאי שבת, בשבילו הוא מודה שאסור עולמית. ומה נחלקו? התורה אמרה, בשמרתם את השבת יקוד שהיא לכם. רבי יוחנן הסנדלר אומר פסוק פשוטו, קודש אסור בחלב, יש פעם שמותר? אסור עולמית. כך גם כן, התפשיד הזה נעשה בחלול שבת, אסור עולמית. וכתוב כי קודש היא לכם. החכמים אחרים אומרים, לא, קודש היא לכם. היא קודש, ומעשיה הקודש. אנחנו מדברים על המעשים. מה, אוכלים טוב בשבת? מעשים בשבת זה לא קודש. זהו, וכמה למה כנסו, אסור עולמית, כנס מדרבנן, שהחכמים כנסו, אבל לא מהתורה. איך הלכה? מרן פסק רבי יהודה. תוספות פסקו, קלעת רבי מאיר, שמקל יותר. רבי מאיר מתיר בשוגג, אפילו באותו היום. אבל דעת רבי יהודה אסור באותו היום גם לאחרים עד מוצאי שבת. אז זה מחלוקת. מרן פסק בין לא, בין האחרים בשבת אסור, אפילו בשוגג, רק במזיד אסור עולמית. בשוגג מותר מוצאי שבת. כן, יש מחלוקת בדבר. אנחנו סוברים כמו בדעת מרן, הולכים בכל דבר כמו מרן. הגאון מווילנה חולק על מרן, הוא סובר כמו דעת תוספות, שמקיל יותר, שגם ביום שבת מותר. הנה נשאלנו שהיה מעשה, יושבים חיילים, מסכנים אנשים, בשביל לשמור. עומדים ככה, מתעפרים ושומרים עלינו. ואחד מהחברים שלו במטבח, במטבח של צה"ל, זה מטבח כשר, לקח כמה מנות, שם שני חיילים, שם אותם במכונית ונסע עליהם להביא להם אוכל. היה רחוק, לא יכול להעיר ברגל, הלך במכונית, הביאו אותם. ונשאל השאלה, מותר לאכול את האוכל הזה? עשו בחלול שבת, נסעים בו במכונית מיום שבת, אז מה לעשות? מותר לאכול את זה או לא אסור לאכול? אבל די, לכתה הלאה צריך שהקצינים רבנים של הצבא יפקחו עין. לא יהיה דבר כזה, ידאגו שמער השבת יהיה להם עליהם לאכול.
לא עד שיהיה יום שבת, אחר כך לא יודעים איך להביא להם את האוכל. חכם ענה בראשו. אבל במקרה כזה, מה הדין? רבינו יונה אומר דבר חדוש. אומר כך, אם נעשה חילול שבת בהוצאה והכנסה, אסור להוציא משות היחיד לשות הרבים, או משות הרבים לשות היחיד. אם אחד עבר, להוציא משות הרבים לשות היחיד. הוא עשה עבירה מהתורה, זה הוצאה. עד יעשה איש ביום השביעי, עד איש ואישה, עד יעשו מלאכה מלאכת הקודש, ויקרא העם להביא. אבל זה מהתורה. כן, דנו בזה. אומר רבנו יונה, זה מותר לאכול לך את האכילה. וכן כתוב בירושלמי, מי שהוציא בליל פסח, שחל בשבת. והוציא מצה משות הרבים לשות היחיד. לא היה לו מצה. הביא מצה מרשות הרבים לשות היחיד. אומר, אוכל אותה ויוצא לחובתו. כך כתוב ירושלמי. כן, על פי זה גם הפרי החדש, כך פסק למעשה. כמו רבן יונה, שיש הבדל בין נעשה מלאכה בגופו של הדבר, קודם לא היה תשגיל חי, מי יוכל? אחרי שבשל, נשנה גופו. זה נעשה חילול שבת, ניכר בו החילול שבת. לכן זה אסור. או אפיקי הצפת, היה בצק, מי יוכל בצק? ולאיפה, זה נעשה בו מלאכה בגופו, אבל פה המלאכה נעשית בשוט רבים ושוט היחיד. אותו דבר, נשאר כמות שהוא. דבר שלא ניכר בו אחלו שבת, לא אסרו חכמים. אבל זה מדרבנן, הוא מפרש דברי חכמים. קנסו אותו מדרבנן, כשנעשה מעשה בגופו. אבל לא נעשה בגופו, זה כמות שהוא. אז זה אין בזה מהתורה. לכן, קורה גם כן, אדם טעה לא הוציא את הנורה מהמקרר בערב שבת. ויום שבת שכח. שכח הוא פתח את הדלת ודלקה הנורה. אז אנחנו שבת. זה פסיק ראשי. אבל עשה. מה הדין של האוכל? יש לפנים הרבה אוכל, רוצה להוציא אותה לאכול. דעת לך בלא לחיים, אסור אפילו בשביל. כי כל אוכל זה אסור לאכול בשבת. אז מה יאכלו מסכנים? סמוך על דעת רבנו יונה. כיוון שבאוכל עצמו לא נעשה שום מלאכה. נעשה מלאכה במקרר, טוב. אבל האוכל כמו שהוא, לא כתעי, לא נסלחו. ניכר בו איזה פעולה, שום פעולה. לכן מותר לאכול את האוכל הזה. כמובן, אני מדבר אני בטעות של האדם. לכן תחילה, חכם ענה בראשו. מסלק את הנורה הזאת בערב שבת, כדי שאוכל להשתמש במקרה בערב שבת. לפתוח ולסגור. כי זה למדנו שיש חילוק בין אם נעשה מלאכה בגופו, נעשה בו מעשה, או לא נעשה מעשה. אז זה שהביאו לו במכונית את האוכל. האוכל לא נשנה. נכון שנעשה בו על העבר, אבל לא נשנה האוכל. מותר לו לחיה לאכול את זה. ועוד, זה לא היה מזיד. שתמה חייל שנסע, היה חושב, אלה מסכנים עומדים על המשמר, מסכנים את החיים שלהם, שערו בלי אוכל, חושב בדעתו, ועובדה שזה מותר, זה פיקוח נפש. מרשה לעצמו להתיר, כבמשוגג, טועה, לא יודע לך, מה, כל החיילים תמידי חכמים, הוא עם הארץ מסכן.
חשב זה ודאי בשביל החיילים, זה לחיות אותם. אז זה, חושב שזה מותר. שוגג, אפשר להקל יותר. אפילו שדעת רבי יהודה, שוגג אסור, באותו היום, יום שבת, אבל רבי מאיר מקיל. בתוספות מקילים. כדאי ממה לסמוך עליהם. אף פי שהרמב"ם אוסר, סומכים על דעת התוספות בשעת הדחק. ואין לך שעת דחק גדול מזה. לא יישאר רעב כל היום. לכן יש לסמוך בזה על דעת התוספות, שבשוגג פוסקים הלכה כרבי מאיר. מאיר מתיר בשוגג. זה שוגג. גם זה שפתח את המקרר ולא הוציא את הנורה ועשה, פתח את הדלת, נדלק הנורה. זה נעשה בשוגג, לא עשה את זה במזיד. רוצה שניק נורה? לא. אם הוא שכח, שוגג, אפילו לדעת, אפילו אם נעשה בגוף הדבר מעשה, נעשה בחילול שבת, דעבד, סומכים על רבי מאיר בשעת הדחק. ופי שמרן עזר, מרן מדבר, יוכל משהו אחר. ופה, לפעול אין לו דבר אחר לאכול. לכן, כדאי הוא, רבי מאיר סמוך עליו בשעת הדחק. רבי מאיר בכלל היה דקו להקל. לא אוהב חברות. אנחנו אומרים, בסליחות, ענינו אל הדמיר, ענינו. למה תשיב את הממיר? יש הרבה חכמים, יש הרבה עקיבא, יש הרבה יוסף, יש הרבה יהודה. למה? עכשיו אל הדמיר, למה? הממיר, כתוב בגמרא בקדושין, דפנה מדבר, יש מחלוקת. רבי יהודה אומר, בזמן שישראל עושים שלוש של מקום, קראים בנים. בנים אתם יושב אלוהיכם. בזמן שלא עושים שלוש של מקום, כשם עבדים. ומי אומר, בין כך ובין כך הם בנים. שנאמר, בנים משחיתים. משחיתים? ובנים, כל אותם בנים. בעולם ישראל בנים. אז אנחנו מבקשים מחילה מהקדוש ברוך הוא שיסלח לנו. לא, אתם עבדים, אני לא אסלח לכם. לא, אנחנו בנים. ענינו אולד ומאיר עלינו. מה אומר במאיר? אנחנו בנים, תסמכו לנו. ואף שמועי הכבודו, כבודו מחול. לכן תופסים את רבי מאיר יותר מכל החכמים. ולמה לחקר רבי מאיר? הרשב"א אומר בתשובותיו, למה לחקר רבי מאיר? פני שגם רבו סובר ככה, רבי עקיבא, איפה סובר ככה? גמרא בבתרא, דפסית, ישמע, הרשע תונוסופוס הרשע, עמד לו רבי עקיבא, למה אתם צדקה? מה לא כזה חור, צבא אותנו, כדי שנזכה בהם, להם צדקה, אם הוא אוהב אותם, למה הוא יפרנס אותם? למה אתה לכם? לזכות אותנו. קדוש ברוך הוא רוצה לזכות אותנו, אז אנחנו נותנים להם, נותנים אותם. אמר לו, לא כך. אתה לא קבל שכר על זה. אתה קבל עונש. למשל, מלך כעס על העבד שלו, ואמר, שלוזנו לאכול. אני אעשה מה שהוא לא טוב. כן, מי שטרח כך, ואף אחד לא ראה אותו, הלך, ונתן לו לאכול, לבלע, ראה אותו שהוא מסתער ברעה, בתענית. אחר שחב שלנו נודע דבר המלך. מה עושה המלך? מעניש אותו. אני אמרתי שלא נתן לו לאכול. למה אתה נתן? כי אתם עבדים, שאתם לא עושים בסופו של מקום. אמר לו, חייך, אנחנו בנים, בין עושים לסדרו, בין לא עושים לסדרו. אנחנו בנים, ולכן אשים לך משל. משל מלך כעס על הבן שלו, וכעס וגזר שלא לתת לו לאכול. ואין איזה משל מתוארי, משל מצער. קם אחד רחים עליו,
ואילו לאכול. ואחד, כשומע המלך נורש, מה, ומחבק אותו, אתה רחמת על הבן שלי, כך גם כן הקדוש ברוך הוא. לכן מצווה לתת צדקה לעניים. זו התשובה של רבי עקיבא. מה למדנו? זה חבר כמו רבי מאיר. בין עושים בזו של מקום, בין לא עושים בזו של מקום, לעולם רשימה בנים. כן, לכן, בשביל זה, לכם, אבל בנים. ענינו, אולי זה מאיר ענינו. בכל צרתם לא צר. אמרו אנכי בצרה. הקדוש ברוך הוא מצטער עם ישראל. למה? הם בנים שלו. אפילו שלא עושים כהוגן. אתה מרחם עליהם. רחמה ועל כל מעשיו. יש בתשובו של אחרונים, אם אחד היה לו בור של מים, יש בהם תולעים, זה מתלעים, אז אסור לשתות במים האלה, אלא אם כן יסנן אותם, מסננת, מסננת של בד, שפך בשם המים, זה יכול לשתות אותם. למה כל התולעים נשארים במסננת למעלה, והמים יורדים למטה. בלי מסננת אסור. בשבת אסור לסנן. למה? זה בורר. בסורף בתוך אוכל. אז זה אסור. אסור לסנן בשבת. בא הגאון ביצחק טייב, בערך השולחן, ואומר, מי שעבר וסנן מים ביום שבת, אסור לו לשתות אותם. למה? עשה מלאכה דאורייתא, זה מסנן. אבל לפי דברי רבן יונה, זה מותר. למה? המים לא נשארו בהם. היו מים ונשארו מים. הוציא את התולעים. לעזה זה שילכו. זה מים. שנה את המים, לא שנעשה גופן מעשה. לדעת רבן יונה, זה מותר. כמה פוסקים מזכיר, כמו רבן יונה. לכן, כדאי לסמוך אחת בשעת הדחק. יש לצערנו, לפעמים קורה, שחל יום השמיני של הנולד ביום שבת. צריך לעשות לו ברית מילה, אבל יש משפחה, אנשים לא דתיים, מאחרים שבת. כולם באים, בשביל יום בתוך הברית. הברית של אחותו, של דודתו, הולך, לוקח את המכונית ונוסע לשם. הוא גר בתל אביב, בתל אמו. הוא בא לפה. כפר סבא, כפר סבתא, הוא בא פה. נוסע ביום שבת. מה לעשות? אדם, אז יש לו הילד הזה, והוא מצטער, אבא שלו ירא שמיים. שומר תורה, וזה יש לו איזה משפחה. אי אפשר לומר לו שלא יבוא. יכעס עליו, יהיה מחלוקת. גם אשתו תגיד, מה, תגיד, אחי לא יבוא? אז מה לעשות? זו בעיה קשה מאוד. יותר ממה שפה, יש הבעיה הזאת מחוץ לארץ. הרבה חיילי שבת. בפי הדין, מה לעשות ביום שבת? מי שיעשה חלל שבת, עוונו בצווארו. ישרים דרכי השם, צדיקים ילכו בם, ופושעים כשלו בם. אמרו, עשה, עוונו יצא. זה לפי הדין. אבל אם יהיה הרבה, יש משפחה גדולה וענפה, והרבה יחללו שבת. אם אפשר, יתחיל את המילה למחר. זה מסת עשה. כדאי לבטא מסת עשה בשבע תעשה, כדי שלא יחללו שבת. יבוא המוהל, יאמר, יש לו צהבת, יש לו ככה. כן, דחה את הברית.
אז מודיע להם, המהיר אמר השתייבת, אז אנחנו ביטחו את זה למחר, כדי לא לגרום חנות שבת, זה הוראה, זה לא מהפי הדין, אבל זה הוראה שעה, אדם שרוצה למנוע חנות שבת, כואב לו הדבר, שיבואו כל המשפחה ביום שבת, הם גרים בתל אביב, בתל אמון, יודע באיזה מקום, הוא רוצה להציל אותם מהבוא חנות שבת, יש לו עמל לסמוך, שידחה את הברית למחר, ואומר להם, ילד ידעו צייבת, צייבת, אז דוחים את הברית. עד שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, ישיבו אותם בתשובה שלמה. הרמב"ם פסק, הוציאו מים, הוציאו מאכל, חוץ התחום, חוץ התחום, חוץ מהפעמים המים. יש שם קבוצה של אנשים, שבתו שם, כן? באו, הביאו להם פירות שהיו בתוך הבית, הביאו להם את זה. אז זה הוציאו אותם מחוץ לתחום. אומר, הפירות הם אנוסים מהם. הם באים, יש להם דעת הפירות, הם עשו חלול שבת, אז לכן הוא מתיר לאכול אותם. דעין, זה כעין רבי נעונה. לא נעשה אסור בגופה של הפירות. הפירות לא שרו כמו שהוא, רק נעשה אסור הוצאה. זרו צעה, כך מותר. אף הפי שיש מאמירים, חוקים הרבן יונה, וכי יש בגמרא בירושלמי שתי פירושים. פירוש אחד להתיר, פירוש אחד לאסור. כן, יש מחלוקת בזה. אבל הפרי החדש הכריע שהדין הוא שמותר. שכלול נעשה בגוף הדבר מעשה, יכולים להקל. זוכי כדאי פרח חדש לסמוך עליו. לא רק בישול בשבת שאוסר. יש הרבה דברים מלאכות שאוסרות, שאוסרים. למשל, אדם נטל נטיעה ביום שבת, שתל או אילן ביום שבת. אחר כך מה עשית? שבת, אסור לו, אבל לא ידעת, שוגג. מה לעשות? אם תאשר אותו ביום שבת, ביום שבת, בקו וכו לא יצא פירות. אבל רוצה שיהיה פירות מותרים. לא שישאר על מעד העמון שלו. אם יעקור את זה ביום ראשון, את האילן, ויחזור לשאול אותו ביתר, זה מותר. אז יאכל את הפירות שלו. זה לא נעשה לעול מעד. נכון שכתוב עונמית, זה כשנשאר הדבר כמו שהוא. אבל בטלתי את חלו שבת. היה שתול, היה נטוע. הוצאתי אותו, ועכשיו נטחתי אותו בחול, שזה מותר. גם כן, יכולים להתיר. רבי ישראל עליו שלום, סותר את עצמו בזה. בחלק ב' כתב, שזה אסור עולמית. לא מועיד שיעקור אותו, ויחזור ויטע אותו. זה ניסן עולמית. אבל הוא עצמו חזר בו. בחלק גימל, זה כתב שבטא לעקור אותו ולחזור ולנטוע אותו. ככה לך, העקר כמו שנה האחרונה, שזה מותר. יש עוד סתירה בדבריו. האדם אסור לו לכבס ביום שבת. דבר מנוכרח, כבס אותו ביום שבת,
חיה משום אל הבן. זה חיו מהתורה. והוא בן משויק, בן מזיז, הלך וחמס נטפחת. הייתה מלוכלכת, הלך חמס אותה, פתח בארץ, ושטף אותה במים. אסור להשתמש בה. השבת, חנו שבת. אבל כשבא אמרו לו, למה עשית ככה? זה עבירה, ואסור להשתמש בה עולמית. מה עשה? הלך ביום ראשון, נחנך אותה בעפר, עפר ועפר, נחנך אותה, וחזר וחמס אותה. מה שהיה, מה שאכלו שבת, הלך כבר. למה? הוא נחנך אותה. איפה? הוא לא נהנה מאכלו שבת. וחמס אותה במחול. וחוזר עוד פעם נתרו. ככה עקר. והסוחאים סותר את עצמו. פעם אמר, לא, לא מועין זה. אסור עולמית. פעם כתב שזה מותר. הלכה שמותר. לא מחמירים בזה. כולו כנס מדרבנן. כל סדק מדרבנן לכולה. איפה למה המצב של החכמים? כסו כנס כזה. הנה, כל מה שהוא נעשה, כבר נתבטל. חלו שבת, כבר נתבטל. יש לנו דין, הבורר אוכל מתוך פסולת ביום שבת, יש אוכל, יש מתוך פסולת. אסור לברור את הפסולת מהאוכל. בוררים את האוכל מהפסולת. וגם בתנאי שיוכל לאלתר. אחרי שהוא בורר אוכל, זה שיוכל לאלתר. בכלל זה עשה זה בצהריים, בבוקר, שיוכל בערב. זה לא לאלתר. זה חיה מהתורה. הבורר אוכל. בפסולת לא מעין כלום. בין לאלתר, בין לחזבן, עשו מהתורה. אבל בורר אוכל מתוך פסולת, אם זה לאלתר, מותר. נגיד למשל, יש לו חופן של גרעינים. בתוך גרעינים, יש כמה אבנים, יש כמה... זה אתה רוצה לברור, תציא את האוכל ותאכל. יישאר אחר כך האבנים האלה, תזרוק אותם. לא להפך. הוא מוציא את האבנים, זורק אותם, ואחר כך יאכל. זה בורא פסולת בתוך האוכל. זה עצום מהתורה. אין לו שום יותר. כן, אחד לא ידע את הדין, והוא ברר פסולת בתוך האוכל. אישה לא ידעה את הדין, ברירה פסולת בתוך האוכל. ובעלה יודע שהיא עשה עוון, עשה מנהל שבת. אמר לה, למה עשית ככה? לא ידעתי. לא ידע, זה שוגג. אבל אסור באותו היום לאכול אותו. מה הדין? פה לא ניכר העבירה שלו, לא ניכר בתוך האוכל. כמו שאמרתי, לא נעשה המלאכה, לא נעשה בגופו, נעשה בו מעשה, ששינה אותו. בציק, נאפה. באוכל חי, נתבשל. אבל זה לא כך. בעוד, לא הרוויח בדבר הזה, מה הרוויח? היה יכול בעצמו, לזרוק את ה... להשאיר את האוכל, את הזה, את הפסולת, ולאכול את האוכל לאלתר. אז מה רביעה? מלאכה שלה, אין לו שום הנאה מזה. יש להתיר. אפילו ביום שבת, שיוכל להעיש את זה. וכן, מעשה סלט, סחט לימון בתוך הסלט. והיה בו גרעינים. יש לימונים. מלאים גרעינים, ונפלו בתוך הסלט. אסור לו להוציא את הגרעינים, לזרוק אותם. יאכל סלט, נעביר אותם, יאכל את הסלט, ולהשאיר הגרעינים בפנים. למה? לא יהיה בורר אוכל בתוך פסולת. לא פסולת בתוך האוכל. פסולת בתוך האוכל, זה לוקח את הגרעינים, זרק אותם. זה פסולת.
זה אסור. אלא מה יעשה? ידחוף אותם בצד ויאכל את הסלט. זה מותר. דנו הפוסקים, אדם היה תפס כושר כדוש בידו, והיה שם איזה זבוב בנובל אחד, היה הולך מסתובב, ואז היין הריח זה טעים, ירד למטה, עשה טבילה בתוך הכוס. מה יעשה? מותר לו לקחת כפית ו... ייקח מעט, או מעט מהיין עם הזבוב ויגרש אותו. זה מותר. אין לו דרך אחרת. מה יעשה? זה אי אפשר לברור אוכל בתוך פסולת. מוכרח להוציא את הפסולת. זה מותר. אמרו לו טעם, נמה, הגאון רבי ימטוב סהלון, תלמידו של מרן, נתן טעם. אין ברירה בלח, וגם אם אתה צרעי של לח, מלסה זה. אין ברירה בלח, הלח זה משקה. משקה, רוצים לברור, אז צריך לסנן בתוך כלי מיוחד. לא עושים ברירה, ואוכל שייך ברירה, אבל בזה לא שייך. וגם אם אתה צרעי של לח. טוב, ככה אפשר לעשות. אפשר לספוך על הדבר הזה, להקל. יש במדרש, המן היה רשע גדול, היה רוצה לעורר שנאה בלבו של אחשוורוש. אמר לו, אדוני המלך, אתה יודע דת של היהודים האלה, מה אומרים? יהודי תפס כושר קידוש, בא זבוב בתוכו, תורק את הדבור ושותה את היין, ממשיך בקדוש. אבל אם אתה באצבע קטנה שלך תשים אתך בתוך כוס של היין, היהודי לא ישתה יין נסך. מה עושה? שובך את זה בבלוע, אסור לשתות את היין הזה. ואחר זה צריך לשטוף את הכוס 3 פעמים עד שיהיה מותר לשים יין חדש, ואחר כך זה. עד כדי כך, אתה מאוס בעיניהם, יותר מהזבוב. הזבוב יותר טהור ממך. כך היה הרשע הזה מספר. הצפון עמדו מזה, הוא לא משקר. הוא מספר את האמת. אבל מכאן, אם באמת היה איזה לחנוך או דבר תנוף בתוך הכוס, צריך לשטוף אותו 3 פעמים, אחר כך יעשים יין חדש. במקרה כזה של זבוב, לא, זה לא לסר, אז שפך את הזבוב עם מעט יין, אמרו, זהו, מותר, שזמו. נמצא במעשה שבת, יש הרבה דינים, יש הרבה הלכות. כתוב עוד בבית יוסף, סימן ראשון ג' על אדם שהאוכל שלו נהיה קר, נכבה החשמל, והפלטה החשמלית שמונח עליה האוכל הייתה בלי, כבר כפתה, היה קלקול בחשמל. בבוקר היה אוכל צונן, קר, אי אפשר לאכול אותו. בא גוי, הדליק אש וחמם אותו. כותב מרן בשם הרשב"א שאסור לאכול את האוכל הזה בשבת. למה? שנעשה בו בסור. בסור היה, הוא דיק אש בשביל להחמם את האוכל. זה אסור. מביא זה הרבה אמרן בשם הרשב"א. כן, לכן שואלים כאן. האוכל הזה היה אוכל. היה תבשיל, מבושל. חסר רק שהוא חמם אותו. לא נקר בו שעשה זה מלאכה. למה אסר מרן? כתב הגאון רבי יחיא בסיס בספר אבני צדק שבעניין גוי שעושה יש בי כולה בעיני הבריות. אני לא עשיתי כלום, הוא גוי עשה.
אז לכן החמירו יעמים יותר. כמו שמצאנו בעידן מוקצה ביום טוב, שהחמים החמירו יותר משבת, כדי להטיל את הזולבי. וגם כאן, עשו לומר לגוי, זה קל בעיני הבריאות. אם תתיר לו שיוכל, אז פעם אחר יגיד לו ככה, רק תחלה לעשות. והנה, קורה לפעמים, קרקול שבת, הפסקת חשמל בשבת, נסק. היה קרקול בתחנה, והיה שכונה שלמה, עיר שלמה בעלותה. חושך. אין אור. למה? הקרקול בתחנה הראשית. ואנשים יש להם אוכל על פתח של שבת. כשנפסק החשמל, הלך והתקרר. האוכל הלך והתקרר. אבל שמע בתחנה, יש יהודים שעובדים. וראו שקרקול, עבדו ביום שבת. הם חיילי שבת. ותחנה חזרה לפעול. חזר הפלטה החשמלית, פעלה טוב, חזרה בחממת האוכל. זה לדומה לגוש החמם. גוש החמם נעשית לסור. אמרה לגוש שיבות. פה הוא לבד נעשה. אבל שם עשו מלאכה. בתחנה עשו מלאכה ביום שבת. כמה עבודות, אשתקנו את זה. אז מה הדין של האוכל הזה? מותר או לא? התשובה על זה. היה צריך באמת לאסור, אבל צריך לדעת דבר אחד. אם יש הפסקת חשמל תוך שכונה או תוך עיר שלמה, לא ייבצר שסכנה נשאר בחושך. בפרט שיש לנו עכשיו אויבים, רשעים, שניים חושך, אז רשעים וחושך ידמו. באים והורגים, זה סכנה. בלי תיקון החשמל, זה סכנה. ואיפה שתקנו בשביל בית אחד. תקנים לכל, לכל התחנה. לכן, כיוון שיש חשש סכנה, ומותר להם, אלה עובדים בחשמל, יודעים שזה סכנה, ועושים שפקוע נפש, זה מותר, לא עשו עבירה. לכן, גם התפשיש שנתמה שנת חמם, מותר, אין בזה שום דבר. כותב פני, אין לך דבר עומד אפל פקוע נפש. לא רק זה, יש בתי חולים, יש בכל חולים, יש זה. אם עלתה בתוך ירושלים, בבית חולים, אפשר לחיות. יש לטפל ברופאים, בחולים, יש בהם סכנה. צריך להדיק, יש בשבילם. והם עובדים בתחנה בשביל שיהיה אש בתוך בית חולים, שיהיה אור. נמצא שהם עשו בשביל פקוע נפש. הם לא עשו ככה סתם. לכן, כיוון שאי אפשר לעשות חלקים חלקים, כולם מקשה אחת. לכן, כבר זה לא נוקש כמו עבירה, ומותר לאכול האוכל הזה ביום שבת. מהפרשת השבוע. ויקח קורח. רש"י אומר, פרשה זו יפה נדרשת במדרש תנחומא. פרשה הזאת, וקורח, יש בה הרבה דברים ללמוד לקח ממנה, ולא יהיה כקורח כעדתו. קורח נעשה סמל של מחלוקת. כן? לא יהיה כקורח כעדתו. כל המחזיק במחלוקת עובד ולא תעשה. שנאמר, ולא יהיה כקורח וכעדתו.
המדרש שואל שם, בתנחומה, מה ראה קורח לחלוק על משה ואהרון? מה הוא טופש לחלוק על משה ואהרון? מי שלח ידו ממשיך השם ונקה? הוא יודע שקורח יעניש אותו. אבל הוא נמד כאן בחומר, ראה ברוח, היה רוח הקודש, היה נושא אהרון, שביל את השם, והיה מנושא אהרון, ראה ברוח הקודש, עשיד לצאת ממנו, שמועד הרמתי, שמועד הרמתי שקול כמו משה ואהרון. משה ואהרון בכהניו, ושמועד בקוראי שמו. שמואל היה אדם גדול כל כך כמו משה ואהרון. אמר, אנשים גדולים כאלה יצאו ממני ואני אדום, מה חלק על משה ואהרון? הדבר תמוה, אדם שיש לו בית תלמיד חכם או נכד תלמיד חכם, אז יעיד כבר לחלוק, מה נהיה? אז מה יש? יש הרבה אנשים פשוטים שיש להם בין תלמיד חכם, בנים תלמידי חכמים. אז מה רע? בשביל שיש לו נכד כזה, שיש שמואל, הוא יש לך לחלוק על משה ואהרון, מה, הוא טופש? הוא ירע מתוחבד. גמרא אומרת, מסכת יומא, דף הבית. למה לא נשיכה מלכותו של שאול? מלכותו של דוד, הוא בלה וחרב. למה זה נמשכה מלכותו? זה לא נמשכה מלכותו. אומרת הגמרא, אין ממנים פנס על הזבור, אלא הם קופה ששרצים מהחרב. וזה קופה ששרצים. תזבור את דעתו, תאה לאחוריך. מה אתה מתגאה? על מה אתה מתגאה? שאול, מלכותו לא היה דופי. כולם היו אנשים טובים. דוד היה לו אחריו רות המואביה. אתה ברות המואביה, על מה אתה מתגאה? אם מתגאה, יגידו לו, תסתכל, מי זה הסבתא שלך? אתה שלך חתיכת מואביה, חתיכת גויה. לכן נמשכה מלכותו. כדי זה רסן שלא יתגאה. כמו שכתוב שם, למען לא ירון לבבו מאחיו. זה המלך מצווה ביותר על הגאווה, שלא יגאה. אם יתגאה להתגאות, תראה מי הסבתא שלך. הוא רות המואביה, זה כמו ששרצים מאחריו. כן, בא קורח זה ואומר, זה לא נכון, הוא קורח בן יצהר, אין לו כפה ששרצים. לכן אמר, זה הכלל הזה לא נכון. הנה שמואל, הוא נביא כמו משה ואהרון, ואין לו כפה ששרצים, והיה מנהיג של ישראל. הוא שכח שהוא כפה ששרצים של שמואל, אז זה הנכס שלו. כן, הוא קופה של שרצים, הוא שכח את עצמו. כן. אבל עוד כמה דברים. הגמרא אומרת, עוד מפלת, בפסוק הראשון כתוב, עוד מפלת, יותר לא מזכיר את שמו. מה? והגמרא פסוק, חכמות נשים, בנתה ביתה, באבנת בידיה ירסנו. אשתו של און חכמה, אשתו של קורח טיפשה כסילה, היא שעודדה את בעלה שימרוד משה רבנו. מה היה? מה היה? מה עודדה? הלא כתוב, קח את הנביאים בתוך בני ישראל ותהרתה אותם. יעבירו תער הכל בסערם. היה לו זכן יפה, קורח. בואו, אמרו, יעבירו תער הכל בסערם. גלחו אותו. קשל.
صاروخ ديال هي وراها بوتها ما كلمته بيتا هذاك هو زخان ضد فنيم زخان عيفوا له تزخان عسوا له دلوع بقى بوتها بيتا بيتا قريني بشي العنايم وسيوا الزي لو ما عملتوا تم يا سيد مشاهد شنينا زي يرجيزوا تم يقود בא אמרה לו, מה אתה מאמין וזה משה, משה דברי מדעתו, נבל אתכם, תראה איך עשה לך, איפה הזכה שלך, תרת ברנטה, באמת. רב הוא זעם, עומר פלט בן רובין, עומר פלט, הוא מתהלה הלך עם קורח, להתנגד עם משה רבנו, כשעלה הביתה, קרה, און, תשמע, מה אתה מרוויח במחלוקת הזאת? אם משה רבנו הרב, אתה תמיד שלו. אם קורח הרב, הוא רוצה גדולה לעצמו, תשאר תמיד שלו. מי אמר לך שקורח יהיה יותר טוב? למה לא תלך, כמו כולם, תלך אחרי משה רבנו. הוא הרב שלך, ואתה תמיד שלו. למה נתת, תנדחה לפושעים? אמר, קורח שביע אותי, שאני אלך יחד איתו, ונשבעתי לו. אמרו, שבעת? אני אטפל בזה. לא תלך שלם, לא תטפל בזה. בוא נאכל קודם כל. טוב, בוא נאכל. היה לה יין, יין ישן, ששותה אותו עשי ווין, כן? הביאה לו יין. שאתה שתקר. עשה לו עקפיים ושמו מוכר, שמו אותו במטה ונרדם שם. באותו היום באו השניים של קורח להפס אותו. למה לא? עומר פלט לא בא. היה עדים, היה אישיות היה. כן? באים, מה עשה הזאת? הם אומרים, כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם ישבה על יד הדלת פתחה את השערות שלה התחילה להסתרק שערות שלה בא מי שרואה אישה ככה מגולה ראשה וזה בוריה, העדה כולם קדושים שלא ראו אישה פירועת ראש ככה הצילה אותו קורח וחורה לצון נבלעו וזה ישן העירה אותו אחרי זה קום לך תבקש אליך ממשה רבנו אמר אני אתבייש מייש ממנו אמרה לו טוב גם זה אני אסדר יצא בחוץ בדרך מעבר איפה שהיא עובר משה רבנו עמדה באותו הרחוב עמדה רק ראית אותו תלשה בשר אותיה ותחלו לבכות נהי, בכי תמרורים אמר, מה יש לה השעה הזאת? זאת אשתו של עומר פלט ומה היא נמוכה? היא בוכה, היא רוצה שבעלה מתביה לבקש סליחה והיא מבקשת סליחה במקומו טוב, אני מוחל אדוני, תמחו לעקבותך תבוא תגיד לו שאתה מוחל לו טוב, הלך משה רבנו עליו הלך יחד איתה באו על יד הפתח און, תסה אני מוחל לך קום, אני מוחל לך תודה רבה אדוני און ישב כל ימיו בעניינות תעניות שהשם יסלח לו שמתחלה והלך עם קורח הם פלט, נעשה לו פלאות שנצור מקורה. הם לא היו נטבע יחד. בתוך הארץ הצביעה. נמצא, אשתו של און, חכמות נשים בנתה ביתה, שירה אותו חי. לא נעשית את אלמנה. הבאלת בעליית הארצנו, זו אשתו של קורה. היא גרה
בכזירות שלה, באדרת שלה. כמה טובה התורה שלנו. אין אמת כמו התורה שלנו. הגמרא אומרת, מסכת בבא בתרא, דף עין וב. רבי אבא בר חנה מספר, פעם אחת הייתי במדבר, סמוך למקום שהיה מחנה ישראל, על הדר סיני. הייתי שם, בא אצלי סוחר ישמעאלי, זה אליהו הנביא, לעטו את הנצרכים, הוא נגלה כערבי, כמו ערבי, בוא ראה לך איפה נבלע קורח, בוא. הלכתי אחריו, ראיתי שני נקבים ושם בתוכם עשן. אתה רואה? פה, מקום גיהנם של קרח. כה, אתה רוצה לראות מה כוח האש יש פה? לקח ארום האש בידו, שם שם גזי צמר. שם לך. לפף אותו, וטבל אותו במים. הצמר, קשיש, התפוס את האש. והכניס אותו בתוך החור. הוציאו אותו, כבר היה שרוף, הכל. זה היה חום, זה גיהנם. פי 60 מאשל פה. פה הקורח. תטה אוזנך על יד החור, תקשיב מה אומרים. שמעתי צועקים, משה אמת, תורתו אמת, והם שקרנים. הם שקרנים, צועקים ככה. אמר לו, תראה, כל 30 יום מגיעים לפה. מסתובבים בגיהנם, מבשלים אותם, כי מבשלים בשר בתוך הקדרה, ככה מבשלים אותם. שורפים אותם על מה שעשו למשה רבנו. זה הסוף שלהם, מה הרוויחו? לא עולם הזה ולא עולם הבא. כמה זה קשה, לחלוק על משה רבנו. זה שחולק על חכמי ישראל, לא שומע על חכמי ישראל. זה הסוף שלו. התורה שלנו אמת, משה אמת, תורתו אמת. רבותינו אומרים, כל העולם כולו לא קיים רק בזכות התורה, שנאמר, אם לא בריתי יומה ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. יומה ולילה זה התורה, והגית בו יומה ולילה. אז היא יומה ולילה. כן, התורה קיומו של העולם. הבחורים בני הישיבות שלנו מקיימים את התורה. אנחנו אומרים בכל שבת, אמר רבי יהודה, אשרי מי שעמלו בתורה, הוא עושה נחת רוח ליוצרו. גורמים נחת רוח לקדוש ברוך הוא. שאמרתי ועשה רצוני, נעשה רצונו של הקדוש ברוך הוא. ואהב את תורתו, תורתו, תורת אמת, וחיי עולם אותך בתוכנו. קדוש ברוך הוא שמח בהם, אלה שלומדים תורה. השם יתן חוכמה בינה ודעת לוועדה שמטפלת בדבר. שלא יסטו מהדרך, הקדוש ברוך הוא ייתן להם חוכמה בינה ודעת, לחכה דבריהם במשפט, לא למנוע תורה ממי שרוצה לעמול בתורה. לא למנוע נחת רוח לקדוש ברוך הוא. לעשות את הצורה של הקדוש ברוך הוא. אז המציר עליהם הקדוש ברוך הוא, טובה, טובה וברכה, כמו שכתוב, אם בחוקותיי תלכו, אם רבותינו, אם תהיו עמלי בתורה, אז נתיק שמחים בעתם, את עין הארץ יבולה, כל הברכות, כולם בזכות התורה, והם גם כן יזכו להיות אוכל הברכות, גורמים לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. על ידי שהם הגיעו למסקנה נכונה, מסקנה ישרה, לא למנוע ממי שתורתו ומנותו, למנוע ממנו, לגרום נחת רוח לקדוש ברוך הוא. על ידי כך, יתברכו בכל הברכות שבתורה. מחנה בקשה אומר, בכל סדר מה שנאמר, מה עשו? כה יגדיל תורה וידיר.